Pan... Ja bym powie słowa i my powtórzymy. Niech tam ledawiny, tam ledawiny, pomrej miele, pomrej miele, niech patrykiwa, niech patrykiwa. אמרת לאדוני, אמרת לאדוני, אדוני אתה, אדוני אתה, טובתי, טובתי, בעל עליך, בעל עליך, לקדושי, לקדושי, אשר בארץ, אשר בארץ, אימה, אימה, ואדירי, ואדירי, כל חפציבה, כל חפציבה, ירבו עצבותם, ירבו עצבותם, אחר מרו, אחר מהרו, בל אסיר, בל אסיר, מתקיהם מדם, מתקיהם מדם, ובלתם, ובלתם, ושמותם, ושמותם, על שפתי, על שפתי, אדוני מנת חלקי, אדוני מנת חלקי, וכוסי אתה, וכוסי אתה, תומיך גורלי, תומיך גורלי, חבלים נפלו לי, חבלים נפלו לי, בנעימים, בנעימים, אף נחלה, אף נחלה, תפרה עליי, תפרה עליי, אברך את אדוני, אברך את אדוני, אשר יעצני, אשר יעצני, אף לילות, אף לילות, ישרו נחיליותיי, ישרו נחיליותיי, שיביתי אדוני, שיביתי אדוני, לנגדי תמיד, לנגדי תמיד, מימיני, מימיני, בלמור, בלמור, לכן שמח ליבי, לכן שמח ליבי, ויגל כבודי, ויגל כבודי, אף בשרי, אף בשרי, ישכון לבטח, ישכון לבטח, כי לא תעזור לא תיתן חסידך לראות שחר תודיעני אור החיים סוב השמחות את בניך נעימות מימינך נצח אל ולרחמים שוכן מרומים אמץ מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות הקדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות אלפי היהודים שנהרגו על קידוש השם על ידי הנאצים ומחשימם בעבור של בלי נדר ניתן לצדקה בעד הזכרת נשמתם בגן עדן מנוחתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתם אדוני ונחלתם וינוחו על משכבם בשלום ונאמר אמן אמן קדיש, גדל ויסקדש מרבה, ובן דברך עשי וימליך מלכו עשי וסמרי הפרקאים ומשיחי, חיי ומחן ובחיי דכל בישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, אמן, יחי שמר רבה מברך לי, ולמיה ולמיהי, יסחרי וישתבח ויסחר וישלמן וישנשא ויסתדר, וישאלך וישאלש מה קדשה בריחות אמן ואין מכל וריחסו ויחסוף ובחסו ונחסו אמרה בעלמה ואמרו אמן וחיי שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו והכל ישראל ואמרו אמן אוי שר שלום במרובה אחו יעשה עלינו והכל ישראל ואמרו אמן